אחד מאיתנו בגילאים האלה. אבל להחזיק מכונית כזאת זה הרבה כסף. לא נורא, כי האוטו כמה עושה? 1,000-2,000 קילומטר בשנה. אז מה, זה מכונית יותר לשור או מכונית שאתה משתמש בה בחיי? אני משתמש בה, אין חודש שלא נוסע על הכביש, אני נהנה מכל רגע, יש לי 6 מכוניות. כשילדים שרופים, במקרה הזה זה אבא, זה הבסיס הגילי. לגמרי, תשמע, זה לא עושה בולים, אם אני הייתי יכול לעשות גם, הייתי עושה, אבל יש שיגעון לגדולים. אני רואה שהיו מכוניות סגורות, מפוארות, 6 סוגים של מזגני אוויר, מה יש לך לנסוע בדבר הזה? זה התענוג, התענוג, הרוח, היופי של המכונית. רואה שאותך משהו אישי? דייט ראשון, בקטע אותו זה? האמת, עוד לא, אבל ראים טוב. סבור, אני פה מסוע באוטו ונשבור אותו, אני אשבור לכם את הקוס בחתונה. אני כרגע מעוניין בלינקולן מרק 5. או, חתן טוב. כמה נראה לך שאיך אתה יכול לצאת? אחרי מיסים, אחרי שינוח ואחרי הכל אצלך בבית, באזור ה-60,000 שקלים. אני נדבקתי בחיידק הזה לפני מספר שנים, וזה התחיל עם אוטו אחד, ועבר לאוטו שני, ועבר לאוטו שלישי. והיום אני בעל 11 מכוניות אספנות. אני לפני 6 שנים רציתי להביא לעצמי רכב אספנות, הקמנו אתר אינטרנט שמאפשר ללקוחות שלנו לחפש בעצמם בלי לצאת מהבית, בלי לקום מהספה ולמצוא את הרכב החלומות שלהם, וברגע שהם מצאו את הרכב הם אומרים לנו תביא לנו את זה. העלות יבוא של אופנוע יעלה לך $1,500 ועלות יבוא של רכב תעלה לך $4,000. פשוט הכל אפשר, אתה רק צריך להצביע על איזה רכב אתה רוצה ואנחנו נביא לך. שלוש שנים שיפוץ. מה, אני הסתכלתי כבר באלבום של הדבר הזה, תקשיב, האנשים האלה מטורפים. יש להם איזו סריטה בראש או איזה חור בלב שהם חייבים להשלים אותו. תסתכל על הדברים הנפלאים האלה. זה התאמה של צבע, זה פחחות, זה חיפוש אחרי חלקים מקוריים. ובסוף, לומדה ידוע. זה חדש. אפשר לראות את החוטי חשמל, הצמת חשמל מקורי, חוטים מבד. מה המחיר? אין מחיר לאוטו הזה. לא מוכר. לא מוכר בשום פנים ואופן. תחביב מאוד יקר. לא דווקא. יש היום הרבה מכוניות של בנות 30 ומעלה, שזה נחשב לרכב אספנות כמו סובארו, עם כל מיני פורדים למיניהם. התחילים מכוניות שונות בין 5,000 ל-10,000 ל-15,000 שקלים בסך הכל, ואתה כבר נכנס לתוך קהילת האספנים. זה המון נוסטלגיה, זה בא מכאן, לא מכאן. קפתי לפני 30 שנה, כמעט, שני פיצרים. כמה איתך היום? כמה? חמישה. המכונית הזאת ייצור בגרמניה, והגיעה לארצות הברית בשנות ה-60. קניתי אותה, כאילו אותה, שלפתי אותה מיליון מניו-ג'רסי בעזרה, ושם העלו אותה לתוך קונטיינר, ושאתה קורא. הגדרתי לך פורד אנדרברד, מודל 1955. אתה יכול להתחבר לחוויה לתחביב הזה? לא. שני קוראים מה זה, זה סמל סטטוס, מה זה בוס? זה בעצם הרשמת חלום. אנשים שמביאים את האהבה שלהם למכוניות, לא בקטע של מהירות או בקטע של טכנולוגיה, דווקא בנוסטלגיה, דווקא בקלאסיקה מנחם. ולא רק מכוניות, עושים את זה גם באותו גלגלים, באופנועים. מה אומר לך על הכסף? זה שנות ה-40, אני חושב. הווספות האלה מגיעות אליי בדרך כלל ריקובות. זה מוצר מוגמר. הווספה הזאת היא מודל 1955. הווספה הזאת, ילדו אותה במפעל באיטליה, ג'ורג'ו ארמני עיצב אותה. כזה חדש במדינתנו, בארץ הקודש, עלה 52,000 שקלים. לקחת כזה כלי ולהפוך אותו לכלי שנוסע, זה סיפוק ענק, אבל אני לא מוכר, אני רק אוסף אותם. אני יודע שאני שרוט, אבל זה יותר זול מתרופה. הרכב שרואים פה לפניכם נרכש בארצות הברית לפני 6 שנים בכ-120,000 שקלים. היום הערך שלו אחרי 6 שנים הוא מעל 400,000 שקלים. כלומר, ההשקעה הזו הרבה יותר טובה מנדל"ן. חברים יקרים, בוס פופל, מה עבדנו? למדנו שמכוניות כאלה, מכוניות אספנות, הן חלק מהתרבות, חלק מהנוף. 300 מכוניות כאלה נוספו רק בשנה האחרונה, ותוסיף עוד כמה עשרות כלים דו-גלגליים. הנה אתה מגלה תופעה נפלאה שכל אחד יכול להיות אותה. קלאסיקה.